עכשיו רואי צריך טיפה כאילו להרטיב את עצמו כדי שיהיה... אני המספר, אתה לא שומע אותי. כן, לא. כדי שזה יראה כמו זהה. כדי שאני אראה תימני מגעיל, כאילו אני לא מגעיל גם ככה. אה כפר. יש לי שאלה. אנסה מסלי. עוד פעם עם הסתם. קר לי על זה, קר לי. זה מגעי לי. מה, עכשיו תגידו לי רגע, המדע, וזה מה קורה, וסיפק את זה. אתה מפה? אני מגיע עם הפלאפל. יפה, אוכל, הנחת את הדברים? נסתכל לפה, אנחנו נראות חדר חרי. אוקיי. אנחנו נראות חדר חרי, ואתה ככה נכנס עם המנה שלך. אוקיי. יואו, זה מגעי לי! סתם. אבל איך הצלחנו לעשות את זה? טחינה, איפה טחינה? טחינה. נערת טחינה? כמו נערת מים. איזה סקסי זה, העצמות האלה, זה לא סקסי? יש לבעלך כזה? אין לבעלך כזה, אבל חמודה. אין לו גם כזה. לא, זה סקסי. תראי איזה עצמות סקסי, זה של הדוגמנים יש את זה. סקסי, אין לנו, לא, יאללה. זה דוד, דוד. מונבו. איזה סקסי זה, חבל הזמן, לא? עושה זום אאוט. תוריד, תרים את החולצה, זה מפריע. שם אני, זה אני. איזה סקסי זה, יאללה, ילדים.